שרלוק, זה השם שלו, שרלוק הולמס. נולדת בכפר, כפר בדרום אנגליה. יש לך אח בכור, אתה פוחד מכלבים? זה ממש כמו קסם. שום קסם, עובדות. קח את זה ממני. אתה לא תגיע רחוק אם תהיה חבר שלו. שרלוק, ג'ון, המנהל צריך לדבר איתכם בדחיפות. מישהו פרץ הלילה את ארון הגביעים וגנב את גביע הזהב. הוא לא עשה את זה. הגביע היה אצלו בתיק. כי מישהו שם לו את הגביע בתיק. מי? מה הולך פה? איך הגביע הגיע לתיק שלך? מה אתה עושה פה? חשבת שאני אפספס הזדמנות לחקירה טובה? צריך עזרה. למה לא? אתה עזרת לי בדיוק, אתה רק מפריע. רגיל, אתה חושב שאתה יודע הכל. שרלוק, אין לך זמן!